כאשר אחמד ידע... אם יהיה לו נשק כאשר גרעיני... כאשר נשיא איראן מזהיר את העולם כולו, שאם יתקפו אותו, תל אביב תהיה הראשונה לקבל את הפצצה שהוא ישלח אליה, ושהוא מקיים את הצורך לקיים נשק גרעיני, רק משום שלישראל יש נשק גרעיני, כל הדברים האלה הם יותר מאשר כתובת על הקיר. אלה דברים ברורים, ש-75% או בין 65 הבאים ואומרים, תשמעו, אנחנו שומעים דברים כפשוטה. ולכן בעניין זה אני חושב שראש הממשלה בצדק מזהיר את העולם. לא, טוב עשו, אבל מה ששאלו חברינו, טוב שעשו האבות המכוננים שנערכו מראש בתוך ראייה עתידית להסיר את האיום הזה. אולי הם לא הצליחו באופן מוחלט, אבל במשך הרבה הרבה שנים ישראל הייתה, העמימות הגרעינית המפורסמת לא השאירה הרבה ספקות.